העניינים? איזה ערב, איזה ערב, איזה יום. מדהים, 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 מדהים. יש שלום ממרוקו, השם יציל אותנו, איזה כיף, איזה אושר. יש לנו פה הדלקת נר, יש סופגניות, יש לנו צוות מדהים. אני לא יודע למה אני כל כך מאושר, זה פשוט ערב כזה שמח, כזה טוב, כזה מדהים. תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, יותם זמרי! טוב, טוב. מה קורה? בסדר גמור, מה אתה מספר? שעוד מעט נגמרות המדינות, זה כבר מלחיץ. לא, לא, מדברים אומרים שיש עוד בדרך. כן, אבל זה ייגמר בסוף, מה נעשה? שלום עם מדינות באירופה? מיקרונזיה. שמעתי שבוגי סגר עם מרוקו מספר 2 במפלגה שלו, אז כבר ישתלם. בוגי יהיה כאילו ראש המפלגה של המדינה. כן, ומרוקו. מספר 1. אוקיי, בסדר. שיפי חריטה! שהן כמו מרוקאיות, רק ביבשות. אז עם השלום וזה, אמרתי, אני מרגישה מחוץ לעניינים, אבל איך שאמרו פולין ומרוקו, אני אנסה לשחק את התקן. תתני לנו ייצוג מזרחי בשולחן הזה, או שאת גם אשכנזיה? אני חושבת שהביאו אותי לפה, כי חשבו שחריטן זה פשוט מזרחי, והם לא ידעו שאני פולניה. שחקי מרוקאי, כי בילי לא יכול. טוב, בואי ננסה עם ברה לקרומבי. ננסה. יש לנו היום שמות, שיפי חריטן, ברה לקרומבי, בילי אשכנזיה. כל אחד פה, זה מדובאי השמות, נמצאנו בדובאי. טוב, תקשיבו, ברה לקרומבי! אתה... אני יש לי פה חשיפה, כן. שיש לי חצי עד לרבי חיים אבולעפיה. וואלה. הם מתייגים אותי, אתה מבין? אבולעפיה, אבל מה, זה מרוקו? זה מספרד, אתה יודע. מספרד. כן, כן. אוקיי, ספרדי, בסדר, אוקיי. סמכתת כאילו. סמכתת, סמכתת. אוקיי, מה נשמע? תמיד משבצים אותי. תשמע, אני רואה שיש פה כבר יין. כן. אני הבאתי לך יין ממערת המכפלה. באמת? לרגל השלום ולרגל ההצהרה של מייק פומפאו. תראה לי את התמונה רגע. יין המכפלה, אחי, עושים את זה בחברון. איפה היקבים? בהר חברון? הקרמים? איפה שם, כן, כן. אוקיי. הנה, אתה רואה? איזה כיף. הייתי אצל מרזל בבית. זה שאנשים מתחילים להביא לי בקבוקי יין, אני כבר אוהב את זה. שחיתות שלטונית, הון שלטון, וזה. תוכן שיווקי, כן, אנחנו איתך. הבנת. כן. הרעיון. תודה ורבה. לא, לחגוג. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, ביני אשכנזי! מה קורה, ביני? את האמת, כמה אתה... קשה. כל החברים שלי שולחים לי תמונות, ביני תהיה חזק. אנחנו יודעים שזה ערב קשה, אז קודם כל אני שמח מאוד בערב הזה, אבל אני מאוד מוחזר ממך. למה? אני חשבתי שאתה תבוא עם הגלביה. האמת, אני לא... כשזה תפס אותי מאוחר מדי, כל הסיפור הזה, אתה יודע, בתקופה של, לא משנה, לא נזכיר שמות, היה דיווחים פורצים לאולפן עם עוד פיגוע, עוד פיגוע. בתקופה, זה היה בימים ההם, בזמן הזה אצל ביבי, פורצים לאולפן עוד שלום, עוד שלום. יאללה, שימו לי מוזיקה, מוזיקה. תרביטו פה, בבקשה. יש מוזיקה באולפן או אין? הופה! יש כמו בחינה, המשפחה של אשתי. תגידו, עכשיו אני שואל אתכם אמיתי, אבל אמיתי, זמרי, תגיד לי, כאילו, אתה אשכנזי וכל זה. סתם אני מתלהב ומתרגש מהסיפור הזה? סתם, אתה לא סתם מתלהב, וגם אני... אתה יודע, הזכרת את זה בצחוק, את העניין של העוד פיגוע, עוד פיגוע. באמת, אני אומר, גדלנו פה בתקופות כל כך קשות, לפחות אני ב-90s, באפולה, וזוכר את הכותרות של קורבנות שלום וקורבנות שלום. אני לא אומר את זה בציניות, לא אומר את זה לתקוף אף צד אחר, לא את בי. למרות שאם אנחנו נהיה ציניים, אז הקורבנות פה זה השמאל. אז זה, אבל לא. גרצה קורבן שלום. נפתלי בנט קורבן שלום. שמע, זה באמת אני אומר, אותי זה מרגש שאני חי בימים האלה, שעושים שלום, לא אומרים לי מאיפה לצאת, מאיזה שטח אסור לי להיות, אותי זה מרגש. אני שאלתי אם גדעון סער ובנט זה קורה, זה בשמאל לא הבנתי. אתה מהר אימצת את דף המסרים של בלפור, ינון. לא, לא, תכף נדבר על זה, תכף נדבר על גדעון סער, ואם זה שמאל או לא, אבל אני רק אומר, כאילו, תשמע, בסוף הוא עושה פה ניסים, אחד אחרי השני, זה דבר מדהים. אני חושב שתמיד לציונות היו שתי רגליים. היה את הציונות המדינית ואת הציונות המעשית. היה לנו את הרצל שהתחיל עם הקונגרסים, אחרי זה ויצמן, בן גוריון לא היה מכריז על מדינה בלי הציונות המדינית של ויצמן. מה שקרה מאז קום המדינה, היה לנו פה ראשי ממשלות שמאוד התמקדו בציונות המעשית, זנחו את הציונות המדינית. הציונות המדינית שלנו פה זה היה הסכמי אוסלו, כאילו זה היה השיא. ועם כל הכבוד, נתניהו מחזיר אותנו לציונות המדינית, ומאז ויצמן לא היה לנו מדינאי גדול, לא היה לציונות מדינאי גדול. אוקיי. כמו נתניהו. רגע, זה הברייק על מרוקו, כי יש לי עוד משהו להגיד, חשוב. לא, באמת אני אגיד לך, תקשיב. תגיד. את השנאה לנתניהו, אוקיי, אני עוד יכול להבין, יש פה אנשים מרגישים גנבו להם מדינה והכל. אבל את השנאה שיש במדינה הזאת לדונלד טראמפ, אוקיי,
לאיש... תתפלא את טראמפ בו, די, נו, זיברי. אני אוהבת אותו, רק אני מבינה את הפליטה. אתה צודק. התקשורת, השנאה שהיא הפיצה פה לטראמפ, בן אדם שבאמת, אתה יודע, הוא כבר לא חייב לנו כלום, בוא נגיד ככה, עוד זה אפילו לא לפני הבחירות, ומרעיף עלינו מהיכולות שלו, תודה רבה, ובושה מה שקורה. אפשר להגיד רגע משהו, אתה יודע, אחותי גרה בשיקגו, קצת מבינה מה קורה שם, אני מחליף איתה לפעמים מילים על מה שקורה שם, כי אני לא מתיימר להגיד שאני פרשן גדול לארצות הברית, לפעמים מנסה קצת להבין אותה, אבל אני חושב שזה קצת יותר מורכב מלהבין גם למה יהודי ארצות הברית נורא נורא פחדו. לא אכפת לי מהם. לא, אני אומר שאת אומר ישראלי באהבו, אני חושב שרוב הישראלים בכלל לא מבינים את הפוליטיקה. ביני, ישראלים שופטים נשיא אמריקאי לפי מה שהוא עושה בישראל. בדיוק, הם מבינים מה שקורה להם, הם לא מבינים מה קורה שם. בונה, הייתה כתבה בעיתון הארץ היום על זה שרודפים שונאי ישראל בגרמניה, כאילו מבקרי, סליחה. לא, זה לא מה שהיה. מי שמבקר, מה לא? חבר'ה, תשיגו בבקשה את הציוץ שלי היום עם הכותרת הזאת. הכותרת, בסדר. שהמבקרים, רודפים את המבקרי ישראל בגרמניה, ולרבים זה נמאס. טוב, אתה יודע, איזה ציטוק לעיתון הזה, שמישהו יגן על שונאי ישראל. מה זה, אתה רוצה להפוך אותי להיות מובטל? תראה רגע. טוב, בוא נדליק נר, בסדר, ברשותכם. אתה זוכר, רגע, קודם נר או קודם שמש? יד או מסכה, מה לשים על הראש? יד או מסיכה? יד, יד, יד. כיפה איפה? אתה רוצה את הכיפה? אני מדליק קודם את השמש או את הנר? תנר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. לא, רגע, צריך קודם על הנר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. עכשיו לברך או לא לברך את... שהחיינו, אחי, ותכוון גם על השלום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. נרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל הישועות ועל הנחמות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם בימים אנחנו לא הימנים הראשונים ששרים היום אגב בזמן הזה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן אתה יודע אני חייב להגיד זה מזכיר לי שהרב גורן ביום העצמאות הראשון אחרי שהשנה אחרי הוא בתפילת ליל יום העצמאות בירך הלל בשם ומלכות וברך שהחיינו בברכה אז בא לו איזה חרדי, אמר לו, איך בירכת שהחיינו? אמר, בירכתי שהחיינו על המדינה. אז הוא אומר לו, מה, זה שם ומלכות? אמר לו, לא, היה לי חולצה חדשה. מעולה. טוב, יאללה, בוא נראה את ראש ממשלתנו בנימין נתניהו. בבקשה. אני מבקש להודות למלך מרוקו, המלך מוחמד השישי, על החלטתו ההיסטורית לעשות שלום היסטורי עם ישראל. בין מרוקו ובין ישראל יש... קשרים אדוקים בין מרוקו והעם היהודי יש קשרים אמיצים במשך כל התקופה החדשה. כולם מכירים את היחס החם של מלכי מרוקו והעם במרוקו ליהודים, לקהילה היהודית שם. מאות אלפים מקהילה הזאת, מבני קהילה הזאת עלו לישראל והם משמשים גשר חי בין העם במרוקו והעם בישראל. טוב, בואו נדבר על זה עוד קצת, בסך הכל כבר דיברנו, נקצר קצת את הזמן על הזה, אם מישהו רוצה... אינון, הוא גונב קרדיט, ביבי, תדע לך. הוא גונב קרדיט, כי אני אקריא, רוצה להקריא לך ציטוט של אמיר פרץ מהערב, שללא ספק שמח, וכותב, אין צל של ספק שהאווירה שמביאה נוכחותה של מפלגת העבודה, היא אווירת פיוס ושלום, והתוצאות שוות את הקשיים. לא נכון. כן? לא נכון. אז עם כל הכבוד לברכות, אמיתי, ואתה תוריד את הקוס ותתנצל בפני אמיר פרץ על איך שפתחת את השידור, קדימה. מדהים. אוקיי, ההיסטוריה, תראו, אנחנו חזרנו מדובאי אתמול. לא, אין, אין. שזה דבר די מדהים. אני לא יכול להיות, זה פשוט מביך. לא, בסדר, נו, אין את זה מביך. מביכוש. מדברים עכשיו שעוד מדינה באסיה תעשה שלום בימים הקרובים. יש למישהו ניחוש שזה... אולי נעשה שלום עם הפלסטינים. אני מציע הצעה קטנה. נתחיל לעשות שלום. אם הם היו רוצים. לא רוצים. הם לא רוצים. הם תמיד לא רוצים. תמיד הם הבעיה, תמיד הערבים הם הבעיה. ביבי, שתדע לך שהייתי במשלחת בלונדון לפני כמה שנים. באמת, עכשיו הם שם, אף אחד לא חשוד שם. היינו דווקא דרך ארגונים שהם חצי שמאל, סליחה. מה זה על הסופגניה, אינון? ברכתו בורא מן המזונות, כן. נו.
בלונדון עם אנשים, הם פשוט הודו, הם פגשו גם פלסטינים וגם ישראלים, והם אמרו שזה פעם ראשונה שהם מבינים את מה שישראלים אומרים על כך שהערבים לא רוצים לעשות איתם שלום. רגע, אל תגידי ערבים, כי בדיוק התקופה הזאת מוכיחה שזה לא עניין של ערבים, אוקיי? יש ערבים. ערבים זה לזה. רוצים לעשות איתנו שלום, אנחנו עושים תמורת שלום. גם אם יש עסקאות בדרך, זה לא כזה נורא. אף אחד לא אמר שום דבר על העסקאות. זה ריב על הבית, זה ריב לאומי, זה לא ייפטר עד שהם לא יוותרו על הבית. שהוא שלנו, זה הסיפור. ואם תלך ברמאללה ותפגוש שם גם אזרחים פשוטים, כמוני למשל, אתה תגלה שיש מהם רבים שכבר היו רוצים לסיים את כל העניין הזה מזמן. אבל כנראה שיש מישהו ש... טעים לך? אני אגיד לך עוד משהו. אתה נראה נהנה. אני בדובאי למדתי... את הנאות העולם הזה. ערבים שאנחנו מתנסים עליהם, הצעקנים, הצעקנים, הרעשנים. הלא מנומסים, שלא לומר הברברים, הפרימיטיביים, זה אנחנו. בסדר, זה אומרים על ישראלים גם, זה הכל... סליחה, אני לא מדבר פה על ישראל השנייה או ישראל הראשונה, אני מדבר עלינו, כולנו, כל הישראלים, מה שקורה פה ברחוב, מה שקורה פה בכבישים, מה שקורה פה במוסדות הממשלתיים, בתורים, בכל מקום. אינו, סלח לי על הדבר הזה ולהרוס לך את הפנטזיה. אני מסביר לך כבר, רגע, מה ראיתי בדובאי. אין בעיה, בוא, דובאי, אוקיי, ואני אין לי שום בעיה. היא לא מייצגת את כלל העולם הערבי, היא לא מדינה טיפוסית, יש לה סיפור מיוחד. בוא, אל תהפוך את התרבות. נכון, ערבים. ואני רוצה כן להחזיר את זה שוב לביבי, כי הוא הסיפור פה, נתניהו הוא הסיפור פה. אתה יודע שאייל ארד בספר שהוא כתב, קילר אינסטינקט, יחד עם עוד שותפים וכו' וכו', הוא מספר שם את סיסמת הבחירות של 96, נתניהו עושים שלום בטוח. ואז הוא מספר איך הם שיקרו לציבור, כי בעצם נתניהו זה לא היה שלום, היה לו רק את הטיקט של הביטחון, ואז, כמו שהוא אומר, לקחנו אמת ושקר וחיברנו אותם ביחד, השלום והביטחון, השלום זה היה השקר. אצל אייל ארד, בקמפיין של נתניהו, השלום זה היה השקר. ונתניהו הוכיח שאצלו זה לא רק סיסמה, נתניהו עושים שלום בטוח, זה מצע, זה תוכנית עבודה. אגב, לגבי הפלסטינים הוא שיקר וטוב ששיקר. לא, זאת הייתה הטקטיקה שלו. הוא בדד אותם, הוא עשה להם תרגיל. כמו הפלסטינים. הוא עשה להם תרגיל יפהפה. אבל הוא הוכיח שאם זה שלום מבטוח. אל תחבר בין נתניהו של 96, של הקדנציה הראשונה, לבין נתניהו שהתפגר. תראו, בואו נסכם את הסיפור הזה. אנחנו באמת בימים היסטוריים. יש עוד 41 יום לכהונה של טראמפ. יש מצב שעוד כמה מדינות יעשו איתנו הסכם שלום. ביבי בינתיים מביא חיסונים, יש מצב שישראל יעמד, טוב, למה לדבר? מביא חיסונים, הכי פחות פיגועים, אבל לדבר על כל האייטמים האלה, תכף אנחנו נעלל את ראש הממשלה לאורך כל התוכנית, לא צריך הכל ביחד, בואו נמשיך. ישראל מקדימה כמעט את כל העולם בקבלת התרופות, בשימור התרופות, ואחר כך במתן החיסונים, יותר נכון, למיליוני אזרחי ישראל. אנחנו לא רוצים עבירה של סוף קורס ופריקה, ולכן אנחנו קיבלנו החלטות בממשלה היום על הגבלות מסוימות. כן, רצינו גם סגר לילי מלא בכלל המדינה בחנוכה, אבל הדבר לא התאפשר בגלל הסיבות, קודם כל בגלל הסיבות משפטיות. אז קיבלנו את ההחלטות שאומרות אנחנו נבקש מהציבור לעזור לנו לשמור על מדדי תחלואה נמוכים. אם הדבר לא התאפשר, אנחנו נלך ל... הידוק מרוסן, לריסון מהודק יותר נכון, ואם הדבר לא יתאפשר, כן, אז נלך לסגר כללי. טוב, בוא, הוא עומד שם קצת מגמגם כזה מול המצלמה, רצינו סגר, אי אפשר סגר, כן זה, רצו לסגור לנו פה. בסוף, יש מצב שהמגזר הערבי הוא כולו אדום, המגזר היהודי רצו לשים עליו הגבלות בחנוכה, והציבור אמר, זה לא מקובל עלינו. יפה, לא מקובל עלינו, בר עליה. אני חושב ש... א', נעשו טעויות, אני לא חושב שהיה פה כישלון במשבר הקורונה, או כישלון בניהול הקורונה, כמו שניסו לייצר את זה בכל מיני אולפנים. היה פה סך הכל ניהול הגיוני וטוב של משבר הקורונה. יחד עם זאת, אני חושב שיש פה בעיה בהבנה איך רותמים את הציבור. אני אתן את הדוגמה הזאת של הסגרים. היה לנו בחנוכה סגר, בפסח סגר, בשבועות סגר, באוגוסט לא עשו סגר, בחגים כן עשו סגר, ובחנוכה כן רצו לעשות סגר. עכשיו, שהיה את הסגר בחגים, הרבה אנשים אמרו לי, מה החרדים רוצים? למה החרדים נגד הסגר? זה היה מאוד מאוד פשוט. אם אתם לא עושים סגר באוגוסט, שכולם יוצאים, אתם לא יכולים אחרי זה ללכת ולעשות סגר בחגים. יש פה הבנה של קשר לוגי, איך רותמים את הציבור. אני חושבת שזה לא רק זה. אני ראיתי עכשיו שאוסטרליה, אחרי 114 יום, הם היו בסגר, הדוק, ושם כשאומרים להם להישאר בבית, הם נשארים בבית. אבל הם כבר יותר מ-40 יום, בלי הדבקה. הם מדינה ממש ממש נקייה. אבל הם היו, תחשוב כמה...
ימים הם היו שם בסגר מוחלט. אז להגיד לי שההתנהלות הגיונית על הכל. אני סליחה, כל דיון הרותמים את הציבור, או איך משכנעים את הציבור, הוא מטומטם בעיניי. אוקיי? הוא מטומטם בעיניי לגמרי. אנחנו אחרי שנה של מגפה. אנחנו ציבור לא טיפש, לא אידיוט. מי שלא יודע שבחנוכה הוא לא יכול ללכת למשפחתו ולהיפגש 20 איש, הוא מה שנקרא מטומטם מרצון, אוקיי? זה מה שאני, באופן כללי. אז כל הלשכנע את הציבור, איך ישכנעו, איבדו אימון בממשלה, בן אדם שיאמין בעצמו ויבין מה שהוא למד בשנה האחרונה. ביני, בוא נזרז את הפרוט התהליכים. שני דברים שיש לי לומר בנושא הזה. קודם כל, הסיפור הזה של הסגר הלילי הוא היה פרטאץ' כרגיל. הרי מה שקרה... לא, הרי מה שקרה, לא, הרי מה קרה? המשנה היועץ המשפטי לממשלה רז נזרי יושב בקבינט הקורונה, אומר להם, תקשיבו, אני לא יכול להגן על זה בבגץ. שואלים אותו, למה אתה לא יכול להגן על זה בבגץ? כי אין לכם עמדה מקצועית שאומרת שצריכים סגר לילי. עכשיו, אני ניסיתי עוד לדבר איתם וכל הדברים, אני אנסות ולהבין. אני, עם המקורות שלי במשרד המשפטי, אמרו לי, עזוב, זה היה הרבה יותר גרוע. לא רק שמשרד הבריאות לא רצה, לא תמך בסגר לילי, הוא גם אמר, הפוך, לא צריך את הסגר הלילי. קודם כל, אתה רואה שיש פרטאץ'. דבר שני, אתה חזרת מדובאי, נכון? נו. מישהו בדק אותך? מישהו ביקש ממך? הוא כבר היה חולה. זאת מדינה אדומה. לא, אני לא אומר עליך ספציפית, זה לא העניין. אני חושב שזה, אני לא מבין למה לא בודקים את האנשים, אבל רבותיי, הגיעו חיסוני, קראתי ציוץ של פרופסור בליצר, שהוא אפידמיולוג בכיר, אתמול, שהוא אומר שיש מצב שאנחנו הולכים להיות המדינה הראשונה בעולם, שהיא מחסנת את קבוצות הסיכון שלה, הראשונה בעולם. לא, אנגליה, מה זאת אומרת? הבריטים התחילו כבר שבוע שבוע. הבריטים התחילו, אבל אנחנו 9 מיליון. אנחנו 9 מיליון, וכמות החיסונים שאנחנו מקבלים, ביחס לאוכלוסייה היא הרבה יותר גדולה. יש מצב שאנחנו הולכים להוביל את העולם בזה. עכשיו תקשיב, כל יום שאתה פותח את המשק, בגלל שהצלחת לחסן את הקבוצות שהן אוכלוסיות החיסון, אתה מרוויח מיליונים אם לא מיליארדים. ברוך השם שיש לנו מערכת בריאות טובה, נכון. זה דבר ראשון. קצת אחריות תקשורתית על כל מיני ח"כים הזויים כמו אלי אבידר, וכל שיח ה... יד פרצוף, יד פרצוף, באמת. רק מזכיר, משיח בלפור. ביבי אמר להתחסן, אני לא מתחסן. לא מתחסן, לא רק אני לא מתחסן. הוא מביא את החיסונים, אתה יודע, מה הוא אמר? ממלא אותנו בחיסונים, לא זוכר מה הוא אמר היום. קצת אחריות תקשורתית, לא לתת לאנשים האלה יותר מדי במה, עלולים לשכנע. ויחד עם זאת, דווקא עכשיו, לא שכנע, הממשלה צריכה להיזהר לא לעשות טעויות. הדבר הזה שהיה עכשיו, הסיפור הזה שהיה עם הסגר של חנוכה, זה היה טעות. זה מוציא אנטי מהאנשים, במקום לרתום אותם. אגב, אני שמעתי את פרופסור חזי לוי, ממנכ"ל משרד הבריאות מתראיין, הוא אמר, אני ממליץ לאנשים לעשות מסיבות קטנות, באוויר הפתוח, אני גם מפגוש את המשפחה, וסומך על האמון של הציבור. גדעון סער התמודד איתי לפני פחות משנה על רשות הליכוד, הוא בס ברוב גדול מאוד. רוב מצביע הליכוד נתנו את אמונם בי, רוב עצום. כן? ומאז גדעון סער, אתם מוצאים את האמת, בסקרים הפנימיים של הליכוד הוא יידרדר לעשירייה השנייה. אז בשעה שאני עסוק בלהביא חיסונים ובעצם מזור למדינת ישראל, לאזרחי ישראל, יש כאלה שעסוקים בלהביא מזור, להציל את הפוליטיקה, הקריירה הפוליטית שלהם. טוב. גדעון סער יצא באמת חגיגות בתקשורת, מפה עד הודעה חדשה, איך הם אוהבים אותו. פתאום אני רואה תקשורת, חשוב לה שיהיה ימין אמיתי. לא כאילו של ביבי, ימין אמיתי הם רוצים, לא כזה שמבטר על הסיפוח בשביל שלום עם איזה מדינות במפרץ. ימין, ימין אמיתי, איך הם דואגים לנו, זה דבר נפלא. אני ראיתי ששאלת אם אף אחד לא אמר שתם עידן נתניהו, אז אף אחד לא אמר את זה? אמרו. אמרו. אריאנה מלמד אמרה. אמרו. אני אולי אגיד משהו שהוא זה, אבל תגיד, מה הליכודניקים רוצים מגדעון סער? זאת אומרת, אני מבין את הביבי ניצח, אבל מה הם רוצים? האיש לא היה מקבל להיות סגן, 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 שר תיירות. בתקופתו של ביבי, אין מה לעשות, זה לא עובד ביחד, מתאהבים אחד את השני. אז כן, גדעון יצא החוצה כי הוא הבין שאין לו שום עתיד פוליטי בליכוד, הליכוד הראה לו את זה, אז כאילו, מה ביג דיל עם חיים? למה הליכודניקים כועסים? זה מה שאני לא מבין. זאת אומרת, אני מבין את הכעס על התקשורת, אבל גדעון סער עשה מהלך פוליטי, נכון. בית לא עוזבים. כן. אצלנו בית לא עוזבים, יותם. כן. זה לא... מחכה שצחי הנגבי וניר ברקת יגידו לו את זה. אני אגב מאוד מאוד מתחבר למה שיותם אומר, ואני רוצה להגיד, יכול להיות שעכשיו זה, אתה יודע, בחוגים של הימין, זה כאילו הקטע לצחוק על גדעון סער. אני זוכר לו את ימי ההתנתקות, שאנחנו היינו נערים, שהלכנו להפגנות. היה 12 ח"כים סך הכל, שהיו מגיעים להפגנות ושהצביעו נגד ההתנתקות, ובשבילי הוא היה אחד... הוא נשאר יו"ר
קואליציה, צריך להגיד, הוא התפטר וחזר. בסדר, כי הוא היה מאוד מאוד נאמן לשרון, והוא העביר את התקציב ולא הפיל את הממשלה, הכל אפשר להגיד. מה זה הכל? צריך להגיד, הוא מנהל את הקואליציה, והוא אמר, אני מנהל את הקואליציה כאילו אין התנתקות, ומתנגד להתנתקות כאילו אין קואליציה או משהו בזה. ויחד עם זאת, הוא היה איש ימין מהרוויזיוניסטים היחידים שנשארו פה. עכשיו אפשר לנתח את זה גם כן לעומק. אבל אף אחד לא אמר שהוא שמאלני, אני לא חושב שהביקורת יושב עם נתניהו, סליחה, ואני אומר את זה, אם הוא יגיד את זה, אז כן, הוא חלק מהגוש הזה, מה לעשות? איך הוא יצטרף? אני לא חושב שזה סולה. אם אמיר השכל מצייץ, הוא תמך בנו תמיכה גדולה הערב בזה שבמהלך שלו, אז הוא אומר דרשני, לא? לא, זה לא אומר דרשני ולא כלום. אני חושב שהחשש הגדול בבלפור, וגם של חלק מיושבי פאנל הנכבד הזה, הוא שאתם מבינים טוב מאוד שכרגע יש איום על הליכוד מצד ימין, כי אם בנט וסער רצים ביחד, יכול מאוד להיות שהליכוד הוא כבר לא המפלגה הגדולה, ויכול להיות שלא צריך אותו יותר, בשביל להרכיב את הממשלה הבאה. אז אתה אומר בעצם הגיעו איתם כעידן נתניהו. אני לא אומר, אני אומר, אני כתבתי בדיוק... שנייה, אני פותח את תיקיית צילומי המסך שלי. לא, תלוי. כי יש לי כל כך הרבה, זה נגמר לי המקום בטלפון. לא, יש לי, אתה יודע, יש לנו משנת 2000 אנחנו מחזיקים. אני מצפה שיגמר העידן שיגידו תם עידן נתניהו. לזה אני מצפה שכבר יגידו, אבל בכל אופן, לא, אני חושב שבאמת החשש של הליכודניקים ושל הימנים הוא מוצדק, כי אם אתה מנתח את הדבר הזה, אז כן יש פה מפץ פוליטי. אם גדעון סער מתחבר עם בנט, הוא לקח בין מנדט אחד לשלושה או ארבעה מנדט. לא, אבל אם זה אני... השאלה אם הוא יכול להרכיב 61. רגע, השאלה אם זה המפץ הגדול. 61 בלי נתניהו. זאת השאלה. אז אני חושב שזה לא... לא, אני חושבת שהוא קצת מערער פה. אנשים יצטרכו להחליט יותר אם הם יותר ימין או יותר שמאל בגלל מה שהוא עשה. אם עד היום זה כבר קצת היו אנשים שהתערבבו ולא היה להם ברור, הוא יצטרך לגרום. מה שמדהים זה שאין שמאל. מה שמדהים שהימין על בערך 80 ומשהו מנדטים, והולך ונראה שיהיה קשה מאוד להרכיב קואליציית ימין. זאת אומרת, זה מה שמדהים. ככל שהוא גדל, ככה האפשרויות הולכות להיות קשות יותר. לא, יש בעיה. פרסונלית ביושב ראש הליכוד. בסדר. או שיש משהו אחר. באמת? לא, לא חושב על הנושא. בואו נדבר על זה. שווה טור, ביני. או שיש משהו אחר. טוב שיש הפסקת פרסומות, נוכל לחשוב האם יש בעייתיות בהתנהלות של ראש הממשלה. ביי. מה העניינים? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נראה כמה ציוצים. ביני, תן לנו ציוץ. יש לך אותו בשלוף או אין לך אותו בשלוף? יש לי את הציוץ של אופר שלח. אז אני אתן ציוץ, תן, אופר שלח, כן. כינון יחסים דיפלומטיים מלאים בין ישראל למרוקו, אירוע משמח. לבנימין נתניהו מגיע קרדיט על ההישג, אבל דווקא בימים האלה כדאי להזכיר, יחסים כאלה כבר היו בימי יצחק רבין, גם אני הקטן מצטרף. כן, יש הרבה דברים שהשמאל אוהב להזכיר בנוגע לתקופת יצחק רבין. כן, בוא תסכים. יש דבר אחד שהוא לא אוהב להזכיר בתקופת יצחק רבין. את הרצח, אם יגאל יצחק רבין, בתקופת יצחק רבין, המחיר לאותם יחסים הסתובב בצורת חלקי גוף ברחובות. נכון, שסטודנטים בריאה ירד, שלושה כדורים. סליחה שאני לא מתרגש מכל מיני יחסים דיפלומטיים שהיו בתקופת רבין כששילמו על זה בדם. עכשיו לא משלמים על זה בדם. בתקופה של רבין מפעלי אוטובוסים עשו קופה לא רעה. בסדר? אוקיי. בסדר, נו. אוקיי, עוד ציוץ של יניב תורג'מן. מי היה מאמין שראש הממשלה יחתום על יותר הסכמי שלום ממספר המנדטים של מפלגת העבודה? יפה. טוב, יאללה, בואו נמשיך. יאללה. ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש היום עם שגריר ישראל באום גלעד ארדן בנוגע למינויו הצפוי לתפקיד שגריר ישראל בוושינגטון. לפי הערכת גורמים בכירים, נתניהו שוקל מחדש את מינויו שאושר על ידי הממשלה וצפוי להיכנס לתוקף בעוד כ-6 שבועות. זאת עקב בחירתו של ג'ו ביידן לתפקיד נשיא ארצות הברית. לפי הגורמים, נתניהו מעוניין למנות את שר האנרגיה יובל שטייניץ, זה אחד התפקידים, אך הדבר תלוי בהסכמתו של ארדן, לא תהיה זכות ראשונים לבחור באיזה תפקיד יהיה מעוניין לכהן. מעניין, לא יודע, לא מבין מה קורה פה. אני מבין מה קורה פה, תקשיב. טראמפ נשיא, אם טראמפ נשיא, בן אדם אחד יכול למלא את שני התפקידים, אתה פחות צריך, הכל יעבוד לטובתך. כשביידן נשיא, והולכת להיות מערכת יחסים מורכבת, אז כן, אתה צריך מישהו בתפקיד מלאה, ואם זה מישהו שהיה בשלום עכשיו פעם, אז לא רע לזרוק אותו לביידן, אתה יודע, זה איש שידע את התורה. אז מה, אבל מצד שני, יש פה מהלכים פוליטיים, עם אולי בחירות וכל מיני כאלה. חשבתי דווקא אולי הוא רוצה את ארדן לידו. אני חושב שהם חלקו בין... נראה לי בדיוק ההפך, אם כבר שהוא לא רוצה את ארדן לידו. ארדן. ארדן. למה? ארדן אומרים. מה? אני יודע ש... לא, ארדן.
לא יודע, שעבדתי מול המשרד עורכי דין שלהם. בוא, אייר קונדישן, ארדן. עבדתי מול המשרד עורכי דין שלהם באשקלון פעם, זה היה ארדן, לא משנה, קיצור, בכל אופן, מה שאני... אני אקח את הארדן שלכם, לא אכפת לי. בסדר. לא אכפת לי איך הימין מתקוטט. זרוק לנו עצם. תמשיך להתעכב על הנושא הזה, זה מאוד מעניין. זה מאוד חשוב. תתקדם, כן. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, תודה רבה לך על זה. מה שאני רוצה להגיד זה שלדעתי יש פה שוב סגירת חשבונות סטייל נתניהו, כמו שהוא עשה עם גדעון סער. עכשיו הוא עושה עם ארדן, זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק מה שהוא עושה. למה? סליחה, זה אושר על ידי הממשלה. למה עכשיו הוא פותח את הדבר הזה? אתה יודע מה הבעיה שלי פה? שהשמאל, ועוד פעם, יושבי האולפנים, מנסים להדביק לנתניהו כל איזה דבר כזה, כאילו, הנה הוא מפר הבטחות, והוא השקרן הפתולוגי, ונתניהו אי אפשר לסמוך עליו. כאילו, אף פעם לא היו פוליטיקאים שהפרו את המילה שלהם, ואף פעם לא היה מצב שישתנה, בדיוק מה שיותם אמר. לא להיות מדהים, מה הולך להיות עכשיו בארצות הברית? השתנתה המערכת לגמרי, הייתה תוכנית עבודה שלך. זה שיציל אותנו. אני רוצה להיות רגע פטריוטית ולומר משהו שנורא יאהבו את זה פה. אם נתניהו שוקל מחדש את המינוי בגלל ג'ו ביידן, כנראה שיש פה משהו שאנחנו לא יודעים, אבל בטוח זה משהו שהוא משמעותי. מה? אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא נתניהו. נתניהו יודע, ובגלל זה הוא שוקל. כשהוא מינה אותו לשני תפקידים, אני זוכר אתכם קופצים. כולם שתקו. לא, קופצים, אומרים, איך בן אדם אחד יכול למנות את שני התפקידים החשובים האלה? עכשיו שהוא הולך למנות אחד לכל תפקיד, מה הבעיה? וגם יותם, הוא אומר שהוא יעשה את זה בהידברות איתו, ושהוא יוכל להסכים, והוא יוכל לבחור. בוא, הוא פוליטיקאי, המציאות השתנתה. יש פה איזה ניסיון, כאילו, נתניהו... הוא הפוליטיקאי היחידי שמשנה את המילה שלו, שהמיזון תשתנה, אז הוא מדבר על משהו אחר. זה לא הפעם הראשונה שנתניהו מכופף את ארדן, זה הנקודה, וזאת לא הפעם הראשונה שהוא לא עומד בה, הרי הוא פעם הבטח לו, נכון, הוא הבטח לו להיות שר לביטחון פנים, לא נתן לו אחר כך, כן נתן לו, היה שם מלא בלגנים עם כל הדבר הזה. שר תקשורת הוא הזיז אותו, ואנחנו יודעים. אבל זה היה מישהו אחר. ראינו שני שגרים שבממשל טראמפ היה אפשר, יכול להיות בן אדם אחד למלא את שני התפקידים האלו, ובממשל ביידן לא. לא יודע, ביני, נשבע לך, אני לא מאמין לך שזה כל כך מעניין אותך עכשיו. אני לא. ביני, אתה יודע מה זה? לשחק איזה תפקיד, לשחק איזה תפקיד פה. יאללה. וערב טוב לכם, ירידה משמעותית בכמות הנפגעים. ובכמות ירי תלול המסלול לעבר שטח מדינת ישראל, בכמות הנפגעים, מגלה לנו הערב הזה הרמטכ"ל, ישנה ירידה משמעותית. אם בשנת 2018 היו 26 נרצחים, בשנה הקודמת, 2019, 19 נרצחים, הערב הזה אפשר כמעט לסכם את שנת 2020 עם שני נרצחים, האחד הרב שי אוחיון בפתח תקווה, השני החייל עמית בן יגאל בפעילות שבה מושלכת אבן על ראשו, בהחלט נתונים מעודדים. מה קורה פה? תגידו לי, כאילו, להיות שמאלני בימים אלה זה פשוט דבר נורא, אתה מדבר עם חביבי, ביני, כאילו, זה פשוט נורא להיות שמאלני, זה נורא, כל הזמן הידיעות הטובות האלה, הידיעות המדהימות האלה, הידיעות, גם, אני אתן לכם עוד נתון, במספר רקטות, ב-2018 היו 1,164 רקטות לישראל, ב-2019 1,296 רקטות לישראל, כמה היו ב-2020? בחייה הצופים, תגידו לי, כמה היו ב-2020 רקטות? 174 רקטות. מה קורה פה? שני נרצחים. בוא נהיה עובדים. הרקטות, אוקיי, הן תוצאה גם של מגפת קורונה, שמה שנקרא... שם את המאבק העלים טיפה בצד, כי יש להם את הבעיות שלהם, צריך להגיד את זה. ברור שנתניהו איש, תמיד אמרו את זה עליו. אגב, כל המאמרים המפרגנים של גדעון לוי... אז תגיד השם אוהב אותו. לא, כל המאמרים בעיתון של ביני, של גדעון לוי, על זה שהוא לא אוהב... הלוואי זה העיתון שלי. הוא לא אוהב את האימותים האלה. זה כאילו הישג שהוא כל כך חשוב. מצד שני, אתה שוכח פה שנה של שריפות. מה, אני לא רואה אייטם אחרי אייטם. שלום עם מרוקו, מגיעים חיסונים, מדינה ראשונה שמתחסנת. שבוע לא קל, שבוע לא קל. לא, אבל רגע, אבל הקורונה... אין לנו על הכלכלה שהיא כאילו במצב מהטובות באירופה. עכשיו יש שני נרצה, אז הבנתי, אוקיי, רקטות זה הקורונה. מה עם זה שמאז קום המדינה לא היה מצב כזה? שיש יותר מדי, ברור שזה שניים יותר מדי. שבאמת נורא שנרצחו, שני נרצחים, כן. אני לא יודע, שנייה, אני רוצה, בוא נחלק פה את הדבר הזה לשניים. אם אתה מדבר על המצב הביטחוני, ברור שיש פה הישג, ברור גם, כמו שאומר יותם, שיש גם את הקורונה וצריך להסתכל על זה. אם אתה מדבר על הכלכלה, אני דווקא לא מסכים איתך, אני חושב שהממשלה לא מטפלת נכון במשבר הקורונה, זה שהיא לא מעבירה תקציב. על סמך מה אתה אומר את זה? שהיא לא מעבירה... תסתכל על הפרמטרים בהשפעה OECD. קוראת מרב ארלוזורוב, קוראת משהו... מרב ארלוזורוב, באמת, יופי, תקרא את גדעון לוי על המצב שלנו באופן כללי. אם מותר להזכיר אותו פה. אני רוצה לספר... לא משנה, לא, במוסף הכלכלי של מעריב, רק באיזה אני מתכוון. אני רוצה לספר פה משהו. השבוע הפרתי את החוק ועליתי ליישוב חומש, על חורבות היישוב
חומץ. שם, כן, עשו שם הפינוי השבוע לישיבה, הייתה קבוצה שעלתה לחזק אותם, וגם כן עליתי איתם. ואני הגעתי לחומש לפני 19-20 שנה, בימי האינטיפאדה, ב-2000, תחת שלטון ברק, שהיינו עולים, אני הייתי נוסע עם מישהו שבכל סיבוב גדול, אתה מכיר שם את השטח בצפון השומרון, חומש סנור, כל סיבוב גדול הוא היה נותן יריעה. כי בכל סיבוב היה מחכה לך איזה רכב עם מחבל, פוצצו לנו שם המטענים, יריעות אל ימין ועל שמאל. עכשיו, אנשים אמרו לי, תשמע, עלית לחומש, אתה לא מפחד? אמרתי להם, אתם לא מבינים, היום הכי בטוח לעלות לחומש. שהיינו לפני 20 שנה, בתור נער, שהיינו עולים לחומש, לפני חומת מגן, בזמן האינטיפאדה, בזמן של ברק, אז היה פחד אימים, שכאילו שלטנו שם. היום אתה עולה לחומש, זה בטוח. כן צריך לתת קרדיט לנתניהו בדבר אחד. אני חושב שהמהלך שלו של שנים, של להפוך את להכניס את הסכסוך הישראלי-פלסטיני לפרופורציה, וזה מה שהוא עשה ברמה העולמית, כן, הוא כבר לא מעניין כל כך את העולם, כן הוריד את המוטיבציה, אני מאמין, באיזשהו אופן, זאת אומרת, הם מבינים, הם עברו לטירות דיפלומטית. מה שלצערנו מתחדש עם ביידן. אני חושב בוא נקווה שלא. לא, אני לא חושב שזה התחדש עם ביידן, כי אני חושב, אני מתחבר למה שזימר אמר, ואני חושב שמה שנתניהו עשה בהצלחה, זה שהוא הכניס את זה לקונטקסט של, של המאבק באיראן. העולם המוסלמי, למה מה שקורה ערב זה כל כך חשוב? זה בגלל שעוד מדינה מוסלמית מבינה שישראל היא תהיה הציר שנלחם באיראן, ואני מקווה שהמלחמה הזאת תהיה מדינית בלבד, כדי שלא יהיו הרוגים. דרך אגב, כל העניין הזה של המדינות הערביות בישראל, בסוף שם את הפלסטינים שנמצאים פה, את אלה שנמצאים בעזה ונלחמים בנו, במקום מאוד מיותר, ונראה לי שזה גם עונה על ה... על, על זה שמספר הנפגעים הוא נמוך יותר, כי הם יודעים שהם לא יקבלו יותר תשומת לב, סליחה שאין מה לעשות. מה זה תשומת לב? אינון, תמזוג לביני עוד כוס יין, הוא בדרך אלינו, אני אומר לך, זה מתקרב עוד כוס אחת, ביני, תביא את הכוס. מי יכתוב עליהם עכשיו? בוא נראה מצייץ. מצייץ. יואב לימור צייץ, ככה נראה נתבע גבש בחצות, המוני נוסעים דחוסים שממתינים בתור לביקורת הדרכונים ובינתיים נחשפים לקורונה בלי הפרדה בין מי שמגיע ממדינות ירוקות ואדומות, וכל זה רק כי משרד הפנים חוסך ולא שם מספיק בקרי גבול במשמרת. אבל תראו לנו את התמונה בבקשה של שיואב מצייץ, של התור שם. טוב, רואים אנשים עומדים בצד. אנשים דחוסים, רואים אנשים דחוסים. טוב, זה זה. הערות מהקהל בבקשה. כל ההתנהלות בנתב"ג היא מגוחכת בעיניי. בנתב"ג? זה מיקרוקוסמוס אבל של כל מה שקורה עם הקורונה. זה מיקרוקוסמוס, כי זאת החלטה ממשלתית. אולי זה במיקרוקוסמוס של מה שקורה בישראל. בישראל יש ממשלה, נכון? מה, אני זה שקובע? זה לא הכל ממשלה, אתה מבין? זה משרד הפנים. זה כמו שתגיד לי, באפליה בין מזרחים לאשכנזים, הממשלה אחראית. זה לא הכל הממשלה. לא הכל הממשלה. מה לעשות? אנחנו, יש לנו התנהלות מסוימת. אתה יודע מה? הייתי בדובאי. אתה הולך בשדה תעופה. כל ה... איך קוראים להם? למסועים האלה שאתה עומד, במקום ללכת אתה עומד וזה לוקח אותך. כולם עבדו שם, וזה שדה תעופה ענק, עם דיוטי פרי שלא נגמר, והכל חדש והכל זה. אתה רוצה להוציא לנו את העיניים עוד? עכשיו, אני לא רוצה להישמע איזה קוטר, כן, אבל הם מגיעים לנתב"ג, הראשון שאתה מגיע לא עובד. הראשון שאתה מגיע לא עובד. אני רוצה להגיד משהו שהוא לא הכי נחמד, אבל הוא די פטריוטי, כי אני אומרת מילא שהם לא נערכים שם כמו שצריך מבחינת קורונה, אבל אני שואלת מה שולח כל כך הרבה ישראלים מחוץ למדינה, כשהמצב שלנו פה, הייתי שבוע שעבר בטיול יקבים בגולן, ואני רוצה להגיד לך שהמדינה הריקה שלנו, ושאנשים לא מצליחים להתפרנס, ושלא באים לראות את הנופים המהממים ואת הכל, וכולם מעדיפים למרות המצב לברוח לחול. נו שיפי, אבל זה ברור, כי שם הכל פתוח, ושם הכל פתוח ופה לא. זה בדיוק מה שאני אומרת, שזה מה שמטריד אותי. לא, אז אני אומרת שלזה צריך להתייחס, אנחנו מסכימים. צריך להתייחס לזה שהמדיניות של הממשלה בכל מה שהוא... אבל למה זה מדיניות של הממשלה? בילי, לא מספיק טובה, כי זה בקרה, אני יודע לך. ינון משווה לדובאי, ינון, אתה משווה לדובאי. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? פעם ראשונה שנחתתי בלונדון, הייתי עם אשתי, היינו עם תינוקת קטנה, אתה מגיע למעלית, אתה בטח מכיר את זה בהרבה מקומות בעולם, אנשים מפנים את הדרך, הגיע אישה עם תינוק, דבר ראשון נותנים לך לעלות למעלית. אז מה, עכשיו תשווה אותנו לאנגליה? זה מגוחך, משווים אותנו, את השווית מקודם לאוסטרליה, את יודעת מה המדיניות באוסטרליה? יש לי חבר שהוא שליח חב"ד בניו זילנד, דיברתי איתו, הוא אמר לי, אתה יודע, אנשים פה חיים כל אחד בקילומטר שלו, כל אחד עם ילד וכלב, אין מה להשוות אותנו למקומות, זה לא הכל קשור לממשלה. טוב, אז לא נתלונן, בסדר. מה, אנחנו שואפים לטוב, שואפים להיות מתורבתים. גם הממשלה. בסדר, בעזרת השם. התרבות הישראלית. בואו נצא להפסקת פרסומות. שלום, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שחזרתם אלינו, תראו, יש לנו פה רואים את החנוכיה? רואים פה את ה... אוקיי, רואים את החנוכיה, בסדר. טוב, רבותיי, בואו נמשיך בבקשה.
הורים רבים מתלוננים כי במסגרת שיעורי ההיסטוריה מלמדים בבתי הספר על חייו של ישו ומחדירים תכני נצרות מובהקים בדלת הראשית. לא מדובר עוד בלימוד על תקופתו של ישו או בתוכן היסטורי גרידא, כי אם בצלילה לפרטי פרטים על אמונתו ומעשיו של ישו, הבאת הבשורה הנוצרית, האדרתו של ישו, וציטוטים וקטעים שונים מתוך הברית החדשה. שיפי, תתחילי. אני אתחיל. האמת, אוקיי, זה קצת מלחיץ אותי. אני נהיית פה פתאום אולטרה אורתודוקסית חרדית שמבינה עכשיו את החרדים שרוצים שליטה מלאה על התכנים שלהם, ואני עוד אחת ששלחה את הבן שלה ללמוד בתלמוד תורה עם מקצועות ליבה. ועדיין, זה מטריד אותי. למה אתה מסתכל עליי ככה? אתה עושה לי עיניים כאלה שאני אומרת, מה אני אומרת? לא בסדר. אני לא מצליח להבין מה הבעיה. מה הבעיה? מה הבעיה ללמוד על ישו, כן? אם אנחנו לומדים על מישהו, רגע, רק דקה, אם אנחנו לומדים על מישהו, זה כבר אומר שאנחנו ישר מאמצים את הדעות שלו, מה הבעיה? תיפתחו גם לדבר אחר. זאת הבעיה. זה לא לגיטימציה, זה בורות לא ללמד. לך תלמד על מסעות הצלב. בסדר, לך תלמד כמה הנצרות הביאה. ברור, מה זאת אומרת? אני למדתי על מסעות הצלב. זה ברור, מצוין, אבל לא ללמוד על ישו. למה? בקטע של לגיטימציה. שבצורה הזו שמעוותת את הדברים ש... בדיוק. שיש לנו עניין ללמוד את המקורות שלו ולהכיר בו. הבעיה זה הלגיטימציה. זאת בורות. אתה מבין, אחר כך, הרי אחר כך שהחילונים... תלמד, שיצא מישהו, ובגללו היה פוגרומים. רגע, עדיין, אבל... עד הקמת מדינת ישראל היו פוגרומים ליהודים בגלל ישו. יופי. עכשיו, בוא נכניס את הדברים לקונטקסט. זה בורות לא לדעת שיש בן אדם ישו ולהבין את הרקע עליו. כולם יודעים שיש ישו. לא, אחר כך שבאים אל החילונים בטענות ואומרים, הם לא יודעים איך נראה תנ"ך, הם לא יודעים איך נראה דף גמרא. אוקיי, משה רבנו מאוד לומדים. בוא, אחי, כל הזמן מצמצמים לך. אבל כשמלמדים יהדות, מתלוננים על הדתה. אם יבוא החילוני ויגיד לך, זו לגיטימציה, אני לא רוצה את הלגיטימציה ליהדות. בוא נזכיר מה עשו גם בעיתון הארץ וזה, על כל תפילה של חקלאי לגשם, אוקיי? שם ירחם. הפכה פה למאמרים, רגע, על הדתה ועל זה. אז אני אומר, אז בוא נהיה הוגנים. גם אם ילמדו על מה שנקרא גדולים, גדולי היהדות, רגע, נירגע. מה שהיה כתוב בעיתון הארץ זה שבספר מדעי הסבירו שהגשמים יורדים בגלל תפילות. עכשיו, גם אני כיהודי מאמין... לא, שהוא התפלל לגשם. לא, הוא התפלל. מי היה כותב כזה דבר? זה קורץ דקה. זה אפילו חרדים לא היו מאמינים. ספר מדעי, אני כיהודי מאמין, לא רוצה שילמדו את הבן שלי את הדבר הזה, כי אני חושב שזה תפילה. לא היו מלמדים כזה דבר. אין מצב ללמד כזה דבר. לא, אבל כל דבר שמכניסים בו יהדות צועקים הדתה. הפתאום שמכניסים את ישו, אז עכשיו אתה מסביר לנו קצת פלורליזם, לא יקרה שום דבר אם ילמדו קצת, ידעו על ישו וכל מיני דברים כאלה. ינון. לא, זה כל כך מצחיק. אתה יודע כמה פעמים אני ניהלתי ויכוחים אפילו בתוך המערכת עם אנשים ואמרתי להם, לא כל דבר שהוא יהדות הוא ישר הדתה וכפייה. לא כל דבר שיש בו יהדות, הרבה פעמים זה המסורת והמורשת שלנו, ואם אין בו אלמנט של כפייה, אין שום... ועדיין יש הרבה יותר סובלנות כלפי ישו וחבריו. אני מזכיר לכם שנפתח מלשינון, אוקיי, אם אתם זוכרים נכון, היה מלשינון של הפורום החילוני, שאנשים התקשרו וילשינו על חס וחלילה אם הילד שלהם שמע משהו יהודי, או בבסיס תלוי איזה משהו לא להפעיל בשבת. של המפלגה של ברק, איך קראו לה? זה כדי להשאיר מספיק מקום. יש ראיון בידיעות אחרונות של ברק בסוף השבוע, כותרת איפה טעיתי. לא, אתה פספסת, רשום למעלה גיליון ענק, ולמטה אהוד ברק איפה טעיתי. עכשיו אני מבין למה הוא גיליון ענק. קדימה. היום אנחנו יוצאים לדרך חדשה, מוכרת, אבל שונה, שבסופה אנחנו מקווים שלא אחת, אלא שלוש חלליות ינחתו בביטחה על אדמת הירח. טוב, פעם ראשונה זה לא הלך לנו, אמנם השארנו שם תפילין או משהו, כאילו זה נחת. סלפי, סלפי היה. הנחתנו לדעתי איזה ספר תורה על הירח, אבל... אולי אם זה היה משהו של ישו, זה היה עובד. אגב, אני חושב שרובי רבלין אמר פה, היום אנחנו יוצאים לדרך חדשה, התכוון למפלגה של גדעון סער, כן? ואני חושבת שפשוט כל כך נמאס להם מה שקורה פה, שאמרו אולי נמצא חיים חדשים על הירח. לא, אבל בסך הכל זה מרגש. תראו, עד היום על הירח, אם תקנו אותי, אם אני טועה, נחתו האמריקאים והסינים. עכשיו הסינים הניפו שם... לא, רוסיה? הרוסים. הרוסים הציבו עכשיו דגל או הרוסים? זה אני לא יודע, אבל מי שבאיפור... או הרוסים או הסינים. אני כל כך מתגעגע לתקופה שהתעסקנו בבראשית,
ובאחברת, ובשטויות, אתה יודע, תן לי לחזור, שתיגמר הקורונה, ומצידי שיתעסקו כל היום וכל הלילה בחללית המצוקמקת הזאת. למה, מה אמרו לך בהסכמי השלום? לא, הסכמי השלום זה אחלה, אבל השנה של הקורונה באמת גרמה לי להתגעגע לאיזוטריה, ותן לי כמה שיותר שטויות שיתעסקו בהם. רבותיי. ברגש, שיצליחו, הלוואי. גאווה ישראלית. טוב, אוקיי, בואו נמשיך. מצייץ. מצייץ. מיכאל בן ארי, מדינת ישראל נכבשת מבפנים. קשיש יצא מבית כנסת בנוף הגליל והותקף באלימות. אמרו לי יהודי מסריח. אירוע אחד חמור מאוד שצריך לטפל בו ביד קשה, ומיכאל בן ארי כבר מצחצח חרבות, מציית ציוצים. אולי הוא היה צייצן של מלך מרוקו, מה אני יודע, ואומר, מדינת ישראל נכבשת מבפנים. Give me a break. אמרת את זה, אמרת את זה, אבל תן לי לענות לך משהו. אני אפולאי. רגע, אני אפולאי במקור ומכיר את אפולה טוב. כמות היהודים, אוקיי, שעברו מנצרת אלית, היום זה נוף הגליל, מנצרת אלית לאפולה, בגלל חיכוכים ובעיות וריבים והקנטות, היא גדולה מאוד. עם רוסים או ערבים? לא, עם ערבים, כן. באיזשהו שלב, תראה, מה קרה? רגע, זה ערבים או רוסים? אני לא הבנתי מי תקף אותו. לא יודע, אני יודע מה קורה, מה קרה ב... מה קראת? שמוסלמי תקף. מוסלמי? כן. הייתה ביניהם גם אישה. הייתה שם בעיה. עלו מנצרת המון ערבים לגור בנצרת אלית. מה לעשות? האוכלוסיות האלה, קשה להם לגור ביחד, אוקיי? אז אתה לא יכול לבטל את זה שלא קורה שם משהו גדול. המון המון אנשים עזבו את נוף הגליל, נצרת אלית, אני מזכיר, במקור, ועברו לאפולה בגלל הספורט. עכשיו הבנתי מה זה נוף הגליל, כי לא ידעתי מה זה. וזה אולי, אתה אומר שזה מקרה בודד, אבל מי אמר? זה מקרה בודד שהגיע לידיעת התקשורת. מי אמר מה קורה שם בחיי היום-יום, כמו ש... אז שיפי, את יודעת, שכותבים משהו, לי לפחות יש אחריות לבדוק אותו. אם אתה אומר שמדינת ישראל נכבשת מבפנים... אבל במה אתה מפקפק? הוא נכבשת מבפנים. על מקרה אחד מדינת ישראל נכבשת מבפנים, אתך ביהודה מכבי מישהו כבש מבפנים, באולפן הזה מישהו כבש מבפנים, זאת תופעה או שזה מקרה אחד? ביני, מאוד מאוד נהניתי מהדיבורים שלך פה, אני רק אעשה לזה. תודה, תבוא כל יום. לריסוס גרפיטי הבא, שיהיה על איזה כפר נידח, על איזה צמיג של רכב, שאפילו לא יודעים אם זה נערי גבעות ריססו, או שזה בכלל איזה ריב חמולות פנימי, ואז לא אומרים שזה רק מקרה אחד, אומרים, לא, אי אפשר לבודד את ה... אתה יודע, המחנה שלך שמזהה תהליכים, אי אפשר לבודד... זה לא עשבים שוטים. כן, בדיוק, זה לא עשבים שוטים. אגב, מי שמע שזה לא עשבים שוטים, לדעתי היו רבנים מהציונות הדתית, ולא דווקא החבר'ה מעיתון הארץ. אגב, אם אתם כבר רוצים לדייק, בסדר? זה כתוב בספרו... בעיתון הארץ אף פעם לא הכלילו את כל המתנחלים. ככה, זאת אומרת, עולם לא קרה. אני בדמרקר. לא, לפני ההתנתקות, שכל הזמן אמרו, זה שוליים קיצוניות. קיצוניים, סליחה, אז אמרו, כן, הבעיה שהשוליים שלכם מאוד רחבים, ברור, אתה מבין? כן. אז אי אפשר לבודד. אגב, מישהו מצייץ, אולי יש שייח מרוקאי שיקנה את ה-50% האחרים מביתר, אז תיזהרו לזה, זה גם יכול לקרות. יפה, אולי את הפועל מישהו סוף סוף יקנה, בסדר. זה לא יקרה. זה לא יקרה, אין שום סיבה שזה יקרה גם. הפסקת פרסומות אחרונה, כי אנחנו עד 10 ותכף 10, תהיו איתנו. אוקיי, חבר'ה, יש לנו ציוץ מנצח לערב, להפסיק לשלוח המלצות בבקשה. נועה לנדאו, הסיכוי שלמישהו בישראל יהיה אכפת מזכותם של הסהראווים להגדרה עצמית, שואף כמובן למינוס מיליון מתחת לאפס, אז אני אפילו לא אנסה, טיסה נעימה למרוקו. יש! יש לנו את הציוץ המנצח. וואו. הם דואגים לזכויות אדם עכשיו של הסהווארים, או איך שקוראים להם. כן, אולי, אולי חצי סהראווית. ואז זה מגיע ממקום אישי. לא, זה... בן כספית, כשאמרתי לו את זה, אז הוא אמר לי, מה אתה רוצה מהם? כשהם התחילו להגיד, בדובאי צריך לזרוק, אין להם זכויות עובדים, וכל מיני דברים כאלה. ואחת אמרה שזה שם איזה כמו אונס קבוצתי, וכל מיני כאלה. איפה הם היו בשלום עם מצרים? איפה הם היו בשלום עם ירדן? איפה הם היו? איפה הם היו? עם השלום עם הרוצח, המבטר הגופות אסד, כשהם אמרו שצריך לרדת מגרמת הגולן. איפה הייתם? איפה? אני לא יודע, אני נולדתי ב-86, אבל הסכם השלום עם מצרים, בסדר? הסכם השלום עם מצרים מנע מלחמה. ואני חושב שמה שאמרה לך דוקטור עמליה רוזנבלום, אם אני זוכר, נכון? כן, על האונס, בדובאי. אני לא הייתי בוחר בטרמינולוגיה שהיא בחרה בה, ובטח לא בדרך שבה היא אמרה. אבל אני יכול להגיד לך שאני למשל לא ארצה לטוס למדינה כמו סין, שמפרה זכויות אדם, בסדר? אוקיי? ולא קשור שלום, לא עניינים. אז אני רושם לי, ביני, שאתה לא טס לסין. זהו, מה היה שם? סין, ביני, לא טס. יפה, עוד מדינות של... תאילנד, אתה טס למה שקורית לשם עם תעשיית הזנות? לא. לא טס לתאילנד. יפה, למצרים?
למצרים, אני מאוד ארצה לקחת את סבתא של אשתי שנולדה שם, אני מת לקחת אותה. אוקיי, אתה מת לקחת אותה, אבל למרות מה שקורה שם עם עבדות של כל מיני אנשים. הוא יוצא פה הכי פטריאט. עוד פעם, אתה לא תעשה שלום עם מדינות. לא, אני לא אמרתי לא לעשות שלום איתם. הפוך, צריך לעשות שלום איתם, וצריך להכיר בזה שזה מדינות שהן אנטי דמוקרטיות. ארצות הברית שלא יכירו בעצמאות של המרוקאים שם במדבר סהרה, כי זה מה שטוב למדינת ישראל. מה לעשות? פשוט הזיה, מה אני אגיד לך? מה זה? רגע, מה? למה אפשר להיות רגיש? אנשים, תראה, מצרים וירדן זה עוד קל. לא הכל אנטיבי. לא, מה שמנקז את זה זה הסיפור הפלסטיני, כי בסיפור הפלסטיני אין מדינה. סין, אני אומר לך שלא רוצה סיפור פלסטיני. הסיפור הפלסטיני, אתה יודע, פה רוצים להקים מדינה. שכל המהות שלה תהיה הפרת זכויות אדם, אתה מבין? זה לא מצרים שהיא קיימת, ואצל הפלסטינים רוצים מקום שבו יהיה מוסד ממשלתי שניתן יהיה לזרוק פה אנשים. תגיד לי, מה עם הרשות הפלסטינית? אני שמחה שלא אמרתי. מה עם הרשות הפלסטינית? מה היית באמת? מה, אתה דואג שם לזכויות אדם? כן, באמת. אם יצאנו מרצועת עזה כי אמרתם שיהיה שלום בלי בגז ובלי בצלם. מי אמרת? זה היה הליכוד. מה המצב של הערבים בעזה? שנייה, בלי בגז ובלי בצלם, אמר רבין, מי שעשה תוכנית ההתנתקות היה הליכוד בראשות אריאל שרון, שר האוצר בנימין נתניהו הצביע שהבטיח דין נצרים כדין תל אביב ושיקר למצביע הליכוד. לפי המצע שלך אסור לתת לפלסטינים. היה אירוע, עוד אירוע מכונן היום. ראש הממשלה שלנו שר עם עדן בן זקן, בואו נראה. תן לי לדבר על זה. בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. קצת שמולי קראוס כזה, לא? בקול, נכון? הביא פה איזה טונים נמוכים, כן. תראה, קודם כל, אני מבין שבנימין נתניהו נמצא עמוק בתוך הקמפיין, וכל הכבוד לו ובהצלחה, כי זה הרי קמפיין בחירות, אבל אותי מדאיג דבר אחד. הרי על מה הסרטון הזה? שימו רגע את עדן בן זקן בצד. הסרטון הזה הוא תרומה לעמותה, שאני נכנסתי היום לאתר שלה, ומה המטרות שלה? לסייע לקשישים במיוחד, בין היתר, הם כותבים שם, בתקופת הקורונה, באנו אל הממשלה וביקשנו מהם שתעזרי לנו בבתי אבות, ובאנו אל הממשלה וביקשנו מהם שתיתנו לנו מענקים מיוחדים למוסד לביטוח לאומי. ואני אומר, אדוני ראש הממשלה, אולי במקום להצטלם לסרטון הזה, תסייע למה שהעמותה הזאת צריכה. אולי במקום לבקש ממני לתרום, תעביר תקציב ותסייע לזה. זה לא בא אחד במקום השני. זה כן בא. זה לא בא אחד במקום השני. די זה. שנייה, יש תפקיד אזרחי לעמותות. שנייה. אני לא אומר, אני לא נגד עמותות, אבל אני חושב שאם לא מעבירים תקציב ואין תמיכות ממשלתיות והכל כפו, זה חוצפה לעשות את זה. ואני לא רוצה שיהיה לי כוכב ריאליטי, אני רוצה ראש ממשלה. כן, וכרגע כן. ראיתי שיש לי כוכב ריאליטי. לגבי הכוכב ריאליטי, אני רק אגיד שאם יש דבר שמפחיד את ביני וחבריו בשמאל בנתניהו, זה שיגלה אנושיות. ואם יש ביבי, אם יש לו מחלה אחת לאורך השנים, וזה צריך להגיד, נתניהו לא נתפס כמה שנקרא הממיקו האנושי. סרטים כאלה מפחידים, כי הוא פתאום מוציא איזה ביט. כי ביבי בשמאל הממיקו, מה, או בוא, מי בשמאל יודע להיות הממיקו? לא משנה, אתם מזהים חסרונות אצלו ואתם רוכבים עליהם יופי. אני חושבת שהוא לא יכול לפתור את כל הבעיות, ובטח לא בבת אחת, אבל זה לא מונע ממנו לגלות. אני לא רואה שזה באמת, אני מתחברת לדברים שהוא אמר. אוקיי, אז אם הוא לא יכול לעזור להם, או לא עוזר להם במשהו, אז שיתעלם מהם. זה התפקיד שלו, שיפי, מה זה אם הוא לא יכול? זה התפקיד שלו. יש עוד כל כך הרבה... פוזיציה, פוזיציה, בינייה. אה, כי לכם אין פוזיציה, כי כולכם פה, לכולכם פה אין פוזיציה. אתם כולכם פוזיציה אחת גדולה. זה לא משנה מה הוא יעשה עכשיו, הוא ילך ל... אתה יודע, פעם עשו איזה כתבה, אולי זה היה בארץ או בדמרקר אצלכם, שנתניהו ריסק עמותה. ואז נכנסתי לקרוא, הסתבר שכשהוא היה בזמן בין שהוא פרש מהחיים הפוליטיים, הוא טס לארצות הברית לנאום באיזה עמותה, נראה לי של עזר מציון או משהו כזה, ואז הם עשו דינר ענק על סמך זה שנתניהו בא לנאום ולגייס להם כסף, ובגלל הדינר הם נכנסו לחובות, אז נתניהו הוא עושה כמותה. ביני, היום היה, איך שיצא הדואט הזה, יצא טור בארץ, אם אני לא טועה, על כמה יש לי אהבה הוא שיר מחורבן של אריק איינשטיין. אוקיי, אתה מבין? זה לא כל דבר שהוא עושה, יעשה, זה לא משנה מה, פשוט, זה פשוט מוציא. אתם מתעלמים ממה שאני מסביר לכם. לא נכון. התפקיד שלו, התפקיד שלו זה להיות ראש ממשלה. לא, אני לא מתעסק עם ראש ממשלה. ואתם מתעלמים
מתעלמים מזה שכל דבר שהוא עושה... הוא תוקע את התקציב, על זה אנחנו הולכים לבחירות. אין תמיכות ממשלתיות, על מה אתה מדבר? תגיד לי, גם כשהוא אוכל סטייק מטורבת, אז הוא מקדם אידיאולוגיה, אידיאולוגיה שלא להרוג בעלי חיים ללא צורך, אתה מבין? הוא ראש ממשלה והוא מקדם אידיאולוגיה. תגיד את זה לתלגלבוע, אם התקציב חשוב, אתה חושב שגן צריך לוותר על רוטציה בשבילו? אני לא חושב שגן צריך לוותר, לא. אוקיי, אוקיי. לא, בואו נתקתק, יאללה. אחרי כזה פאנל רציני, אני רוצה להגיד דברים עוד יותר רציניים. אנחנו אנשים שנוטים לעשות דברים לפי לחץ חברתי, ומדברים עכשיו על החיסונים, אז אני רוצה לבקש מכל מי שצופה בי, לא כמו עדר, להקשיב או לא להקשיב. אני לא באה להגיד לכם אם להתחסן או לא, אני כן באה להגיד שיש הרבה מידע שהוא נטול אינטרסים, הוא מידע אמיתי. תלכו לצרוך אותו, תקראו עליו, תבדקו, תבינו במה מדובר, ותעשו את מה שצריך. אוהדי ביתר ירושלים היקרים, אמנם אני ירושלמי ואני מכביסט, אבל אני רוצה לברך אתכם ואני רוצה להגיד לכם, זימרי, אחר כך תעשי לי את זה, תעשי לי פה עיניים, וואה. אני רוצה לברך אתכם על הרכישה החדשה שלכם. אני רוצה להגיד לכם משהו, תתבגרו. אני קורא אתכם, אני שומע אתכם, אמנם זה לא הרוב, זה כמובן הקומץ, אבל עם כל הכבוד, אין שום סיבה בעולם שאתם תתנגדו לדבר הזה, אתם רוצים להתמודד על אליפויות, וזה הדבר שיקדם אתכם לצמרת הכדורגל הישראלי. מזל טוב. בתאריך ה-11/11 כתב יו"ר האופוזיציה יאיר לפיד כך: בנימין נתניהו כתב היום בעמוד הפייסבוק שלו, החיסון לקורונה בדרך לישראל. מדובר באמירה מטורפת, אין עוד חיסון לקורונה, הוא לא בדרך לישראל, ולא ברור, לא ברור אפילו את מה השקר הזה משרת. ישראל זקוקה לממשלה מתפקדת, לא למי שמוכר לסיפורי מעשיות. בודקי העובדות נורא אוהבים להזכיר ציטוטים של נתניהו, מעניין כמה פעמים יזכירו לו. אימור שלי, אם יזכירו לו, מה? מה פתאום? טוב, אז חג החנוכה הגיע, וחג החנוכה זה לא רק מה שהיה אז, אלא בימים ההם, בזמן הזה. ואני רוצה לנצל את השניות האלה, לברך את המכבים של דורנו, החקלאים, החקלאות הישראלית. אנחנו עדים בשנתיים, שנים האחרונות, לטרור חקלאי נוראי. רק שבוע שעבר נעצר אריה עמית, בגלל שהוא עז להגן על עצמו. ויש כל הזמן טרור חקלאי שמי שעוקב ברשות החברתיות ראו שהוא באמת קטלני. הם, החקלאים והחוות בודדים, הם המכבים של דורנו, מצדיע לכם. זהו זה רבותיי, איתם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה ליותם זימרי, תודה לשיפי חריטן, תודה לברלה קרומבי ותודה לביני אשכנזי. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00, אחרינו משדר מיוחד לחנוכה עם עודד מנשה, בהמשך יהיה פה גם האולפן הפתוח עם בועז גולן. אוהב דקל, ביי.